מתחילים בעמוד י"ח בהגדה הספרדית, מ"א בהגדה האשכנזית. כאן אנחנו רואים את הקערה, הקערה הקדושה של ליל הסדר, כפי שסידר לנו הארי הקדוש. רוב עם ישראל עושה את הקערה הזאת לפי הארי הקדוש. לפני כן עוד יש לנו שלוש מצות. ילדים, למה שלוש מצות? כהן לוי ישראל. אז כמובן שזו תשובה לא נכונה, זאת אומרת ככה, ברור שזה מה שהם יגידו מפני שזה מה שהם מלמדים בבית ספר, אבל זה הרמז, הפשט הפשוט, למה יש לנו שלוש מצות בליל הסדר? התשובה היא מפני שצריך לחם משנה. אנחנו כמו כל שבת ויום טוב צריכים לחם משנה, זה הכל. אז למה שלוש? כי עוד מעט יהיה לנו יחץ, ואם נעשה יחץ אז איך יהיה לנו לחם משנה? לכן לוקחים שלוש. אחר כך אנחנו עם סגולה ואנחנו עם משולש. מה זה נקרא עם משולש? גמרא אומרת ברוך בריך רחמנה, גמרא במסכת שבת, דייב לן אורייתא תליטאי, לעם תליטאי, ביום תליטאי, בחודש תליטאי, הכל שלוש אצלנו. אז ממילא יש לנו תורה נביאים וכתובים, משה ואהרון ומרים ותורה וכהן לוי ישראל ואברהם יצחק ויעקב וחוכמה בינה ודעת, והכל רמזים קדושים שכתובים בספרים הכי קדושים, אבל זה הכל רמזים. בפשט, למה לוקחים שלוש מצות? כי אנחנו צריכים לחם משנה, זה הכל. הלאה. עכשיו ניגש לקערה. אנחנו רואים למעלה זרוע וביצה. למה זרוע? ילדים, נו, דברו. כל הכבוד, כל הכבוד. אני חיכיתי שיגידו שזה זכר לזרוע נטויה, אבל זה כמובן החלק של הרמז. הפשט הפשוט מהו? לפני הרבה שנים, כשבית המקדש עדיין היה קיים, אז בתאריך כמו שעכשיו, שבוע לפני פסח, כל ערי ירושלים היו מושלגים. לא קשור למזג אוויר, אלא אגריפס המלך, שהיה בבית שני, ואני מתכוון בית שני, זאת אומרת שרוב ישראל לא היו בארץ. כן, רוב עם ישראל לא עלו בבית שני. אף על פי כן, אגריפס המלך יום אחד החליט לבדוק כמה קורבנות פסח הקריבו, והוא ספר 1,200,000 כבשים. 1,200,000 כבשים, אבל הפסח נאכל על הסובה. אז אומרת הגמרא, ואין לך קורבן פסח שלא מנויים עליו לפחות 10 אנשים. אז כמה אנשים היה בירושלים? 12 מיליון. 12 מיליון איש אכלו קורבן פסח, אבל מה הם אכלו עד שהם נהיו שבעים? את הפסח אכלו על הסובה. מה אכלו כדי להיות שבעים? אז היה לנו חגיגת 14. ביום ערב פסח, לפני הקרבת קורבן פסח, לפני תמיד של בין ה-40, הקריבו חגיגה, ואת זה אכלו כדי להיות שבעים. עכשיו אני שואל, אם כשאתה שבע 10 אנשים אוכלים כבש, אז כשאתה רעב, כמה אנשים אוכלים כבש? מה, באמת? בקומפות אתה אוכל חצי ממה שאתה אוכל במנה עיקרית? מה פתאום? 3 אנשים אולי אכלו כבש. עכשיו, כבש, אתם חושבים שזה נראה כמו פרה. זה קילו, קילו וחצי בשר. בפועל, מה שישאר לך לאכול בתלה, תלה בן שנה, יש קילו, קילו וחצי בשר. אז 3 אנשים אכלו כבש, ואם יש לי 12 מיליון איש, כמה כבשים אני צריך בשביל קורבן חגיגה? 4 מיליון כבשים. ועוד 1.2 מיליון כבשים בשביל קורבן פסח. זאת אומרת שבערב פסח אני צריך בירושלים 5.2 מיליון כבשים. עכשיו אתם מבינים למה הרי ירושלים היו מושלגים? מהכבשים. עכשיו, מה זה ירושלים לעניין קורבנות? האם בית וגן זה ירושלים? לא? ומה הרוממה? רק בתוך החומה, אפילו 100 שערים לא. אז רק בתוך החומה.
בתוך החומה זה 5 קילומטר מרובע, תוריד מזה את השטח של בית המקדש, שמה לא אוכלים, תוריד מזה את השטח הבנוי, אנשים גרו בירושלים, אז אסור לאכול בקומות, צריכים לאכול את זה על, על, על אדמת ירושלים הקדושה, וגם אתה לא יכול לאכול איפה שצלית את הקורבן, כי אתה לא יכול לשבת על גחלים. אז בשטח שנשאר, נכנסו 5.2 מיליון כבשים, ו12 מיליון איש. איפה? התשובה היא, כשאבא מזמין את הילדים לחג, אתה לא שואל, אבא, איפה אני אהיה? אבא הזמין, אבא מסדר מקום. ואבא הזמין אותנו לחג, 3 פעמים בשנה, יראה כל זכורך. הכאב שלנו, והבושה, כבר קרוב ל2,000 שנה, שאבא לא מזמין אותנו לחג. אומר, אל תבואו, תשארו בבית. אנחנו אומרים, אבל אבא, אנחנו רוצים לבוא. לא, אל תבואו, תשארו אצלכם בבית. גם כואב וגם מבייש. אמרו החכמים, לכן בקערה של ליל הסדר, תשים 2 תבשילים. למה? 1 זכר לקורבן הפסח ו1 זכר לקורבן החגיגה. איזה תבשילים? אומרת הגמרא, לא משנה. אפילו סילקה וארוזה, סלק ואורז, או דג והביצה שאיתו הוא התבשל. לא משנה איזה. אז למה החליטו דווקא זרוע וביצה? כאן מגיע החלק של הרמז, זרוע, זכר לזרוע נטויה, וביצה, זכר לקורבן חגיגה, ולמה דווקא ביצה? כי ביצה זה מאכל אבלים, ואם אנחנו עדיין עושים זכר, אז אנחנו אבלים. חוץ מזה, לפי הלוח שלנו, לעולם באותו יום שיוצא ליל הסדר, לעולם באותו יום יצא גם ליל 9 באב, שנאמר, הסביעני במרורים, הרווני לענה. הסביעני במרורים בליל הסדר, הרווני לענה בליל 9 באב. לכן אוכלים ביצה שזה מאכל אבלים. רבותיי, את הזרוע, מה נשותינו העיקרות עושות איתה? צולות. מה לגבי הביצה? מבשלות. או יש כאלה שגם אחרי הבישול קצת צולות את זה. למה? כי הזרוע זכר לקורבן פסח, והפסח אינו נאכל אלא צלי. והביצה זכר לקורבן חגיגה, והחגיגה נאכלת בין צלי, בין מבושל. עכשיו שימו לב, עם הקערה אני מסדר את הסדר, וזו הקערה. מה הכי רחוק ממני? הזרוע והביצה, למה? כי אני לא הולך להשתמש בזה הלילה. זה רק זכר. זה לא משהו שצריך אותו. זה רק זכר. לכן זה רחוק ממני. עכשיו נעבור לשאר הדברים. אז הדבר הבא בתור זה קרפס. מי יודע למה לוקחים קרפס? טיבול ראשון. למה? קרפס במי מלח. למה? נו, נו. לא, זה רמז. מה הפשט? התשובה היא להטמיע את התינוקות. שהתינוקות ישאלו, אבא, למה? זה הסיבה. מה קרה? אתה עושה קידוש, הילד לא שואל למה. רגיל, כל שבת וחג עושים קידוש. אתה אחרי זה אתה עושה נטילה, הילד רגיל, ככה עושים תמיד. פתאום אבא אומר לו, לא, אבל היום אל תברך. אומר הילד, אבא, אתה בטוח? פעם שעברה שלא בירכתי, קיבלתי סתירה. לא, זה בסדר, אל תברך. חוזרים לשולחן, במקום חלות של ויז'ניץ, יש שם סלרי. אומר, אבא, מה, אתה בסדר? אתה מרגיש טוב? הרופא אמר לך לעשות דיאטה, מה קרה? התשובה היא, קרה שתשאל אותי מה קרה. זה מה שקרה. עכשיו השאלה היא, אז אתה עושה נטילה, כי זה דבר שטיבולו במשקה, נכון? אם אתה עושה נטילה בגלל שזה דבר שטיבולו במשקה, לא היה מתאים חג החירות לעשות תפוח בדבש? או אננס במי סוכר? מאיפה הבאת את הסלרי הזה לחג החירות, תגיד? מה יש לך עם סלרי? התשובה היא, כאן נכנס בעיה הלכתית. עוד מעט נעשה מרור, והמרור הוא בתוך הסעודה, כבר אחרי המוציא. השאלה, לברך על המרור בורא פרי האדמה? לא, זה בתוך הסעודה. מצד שני, האם זה בא מחמת הסעודה, המרור?
לא בא מחמת הסעודה, אתה עושה עליו ברכה מיוחדת על אכילת מרור, אז אם הוא לא בא מחמת הסעודה, למה לא לברך עליו בורא פרי האדמה? הועיל וזה ספק, אמרו החכמים, בקרפס תיקח בורא פרי האדמה, ותכוון לפתור את המרור שיבוא אחר כך, ולכן צריכים דווקא בורא פרי האדמה. טוב, עדיין, אם צריך בורא פרי האדמה, מה את קח לך מלפון חמוץ, יותר נורמלי. מלפון חמוץ זה בורא פרי האדמה, טיבולו במשקה, מה הבעיה? התשובה היא, כאן נכנס החלק של הרמז, מה זה קרפס? אותיות סמך, פרך, 60 ריבו יהודים עבדו בפרך. עכשיו למה יישא? כל דבר שברכתו בורא פרי האדמה אפשר לקחת בקרפס, האשכנזים אוכלים בקרפס, תפוח אדמה מבושל, גזר, בצל, מה שאתה רוצה, לא אוכלים את הסלרי. למה? כי היהודים האשכנזים באו מאירופה. באירופה הכל החורף, הכל מושלג. איפה היה לך להשיג? עלה. מתחיל רק עכשיו האביב. לכן אכלו שורשים, מה שהיה נשאר מהחורף. וזה העיקר שברכתו בורא פרי האדמה. אצלנו בשכונה יש יהודי שהחמיב בא פעם מאנגליה לפסח לארץ והביא לאדמור מגור הבית ישראל אננס, בימים שלא היה אננס בארץ, וזה היה דבר חשוב, אז הוא הביא את זה מתנה לאדמור מגור. אחרי פסח אמרו לו שהאדמור מגור אכל קרפס את האננס במי מלח, ומהמשפחה הזאת בגלל זה אוכלים כל שנה קרפס אננס, כי האדמור אכל את האננס שלהם. אבל העיקר שברכתו בורא פרי האדמה. למה דווקא במי מלח, רבותיי? אז או שזה זכר לדמעות, או שזה זכר לקריאת ים סוף. הרב רבי יוסף חיים זוננפלד היה אומר, קרפס ראשי תיבות כל סוס רכב פרעו. קרפס ראשי תיבות כל סוס רכב פרעו. יש עוד סיבות, אבל נסתפק בזה. מרור, למה אוכלים מרור? זה פשוט. נו? כי הם מררו לנו את החיים. מה מותר לאכול במרור? אומרת המשנה, אילו ירקות שהאדם יוצא בהם ידי חובתו במרור. חרחבינה, מרור, חרחבינה, אולשין, תמחה, חזרת. חמש. עוד פעם, מרור, חרחבינה, תמחה, אולשין, וחזרת. למה דווקא אלה? חסר ירקות מרים בשוק? אומר על זה רבינו הקדוש, הרב חיים יוסף דוד אזולאי, מכירים? רבינו הקדוש אחידה, אומר זכר לחמש גלויות. מרור זה גלות מצרים שמררו לנו את החיים. חרחבינה זה גלות בבל שהחריבו לנו את בית המקדש. תמחה זה גלות פרס, שהם בנו לנו את בית המקדש ותמחו בו. ולשין זה גלות יוון, שאסרו עלינו ללמוד תורה. לשין, לא לשנן את התורה. וחזרת, גלות אדום, שממנה הקדוש ברוך הוא כבר יחזיר אותנו הביתה, וזה חזרת. מה למעשה עושים? אז כתוב בגמרא שמכל המינים, המין הכי חשוב, נאמבר 1, זה חסה. עכשיו בינינו, חסה לא מר. הראיה, שאתה עושה כל שבת סלט חסה. אז איפה אמר, איך זה מר? אם זה היה מר, לא היית אוכל את זה בשבת רגילה. אז יש תירוצים. או שהקלח, או אם אתה אוכל מזה הרבה, או שיש מינים בחסה שהם כן מר. אבל מה שהאשכנזים אוכלים, האחרין, זה מר בלי תירוצים. אז למה אתה לא אוכל את הזה, את אחרי? למה הגמרא אומרת שחסה זה הנאמבר 1? והתשובה היא, חס רחמנה אילבן. הזכר לזה שהקדוש ברוך הוא חס וריחם עלינו, אוכלים דווקא חסה. מה? מרור. מיררו לנו את החיים. מה? למה לא תקנו לעבוד קשה? זה בסדר, עובדים קשה. ברוך אתה, אלוהינו מלך עולם שהכל נהיה בדברו.
עכשיו חרוסת. למה יש לנו חרוסת? נו. משום כפה. מי שלא יודע מה זה שיתקרב רגע. אבל לא, באמת מה זה כפה? כפה זה הארס. הגמרא אומרת, במרור יש מרירות, צריך לבטל אותה. על ידי טיבול בדבר מתוק. אז יש חרוסת, ובזה טובלים את המרור. ממה עושים חרוסת? אז אם הייתי רוצה, הייתי שואל את עזרת נשים. אבל זו, הפעם המתכון שייך לעזרת גברים. תוספות במסכת פסחים, קופטטוו, אומר בשם הגאוינים, שכל מה שנמשלו לו ישראל בשיר השירים, שמים בחרוסת. אל גינת אגוז ירדתי, אז שמים אגוזים. הביאני אל בית היין, שמים יין. קחת התפוח עוררתיך, תפוחים. מה עוד? מור וקינמון, שמים קינמון. דבש וחלב תחת לשונך, שמים דבש. מה עוד? תמרים, אמרתי אלה בתמר. התאנה חנתה פגע, לא שמים תאנים. למה אין להשיג פרווה? תולעים, כן. מה עוד? רימון, כפלח הרימון רקתך. כל מה שנמשלו לו ישראל בשיר השירים. מוסיף תוספות, ויש שני דברים שאף על פי שלא כתובים בשיר השירים, שמים בפנים. אחד זה זנגביל, איך קוראים לזה בעברית? ג'נג'ר, ג'ינג'ר. מה, מישהו ראה פעם ג'ינג'ר אמיתי? זה נראה כמו שורש. אם אתה חותך בפנים, יש שם מלא חוטים. חוטים. וזה זכר לקש וטיט שאבותינו עבדו בהם. והדבר השני זה שקדים. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר 400 שנה, בסוף שקד על דברו לעשותו, והוציא אותנו אחרי 210 שנים. אז זכר לזה ששקד הקדוש ברוך הוא, אז שמים גם שקדים. תכלס, זה יוצא לא רע בכלל. ואימא שלי עליה, השלום, הייתה בשלנית גדולה. אתם יכולים לראות את התוצאות עד היום. אבל כשהיא עשתה את החרוסת, ואמרו לנו שזה זכר לטית, אז לא הבנו למה היה צריך לצאת ממצרים. כאילו אם זה מה שהיה שם היה בסדר גמור. ואז בא לך לקחת עלי חסה כמו חצי מנה, להעמיס בפנים טיט ולאכול את זה, זכר לשעבוד. אבל באמת אסור לעשות את זה. למה? כי החרוסת מבטל את הטעם של המרור. אז מה עושים? לוקחים את המרור, טובלים בחרוסת, מנערים, מברכים על אכילת מרור ואוכלים מרור כמו שהוא. אסור לטבול אותו בחרוסת, אסור לאכול אותו עם החרוסת. אחרי זה טעים לך, תאכל כמה חרוסת שאתה רוצה. עכשיו עוד דבר, צריכים לעשות את החרוסת, צריכים לקיהויי ולסימוכי, לעשות את זה סמיך. למה? זכר לטית. למה קוראים לזה חרוסת אבל? מה זה המילה הזאת? זה ביידיש, בערבית, לדינו, מה זה? מה זה חרוסת? אתם זוכרים מה היה הקרפס? סמך פרך. אז חרוסת זה סמך חירות. הכל רמזים. יש עוד הסבר שחרוסת זה מלשון חרס. זכר לטית, כמו חרס, האדמה הזאת שהיא ככה כמו חרס. עוד פעם יש לנו מרור בקערה, למה עוד פעם מרור? נו ילדים. בשביל הקורך, יפה מאוד. עוד מעט יבוא לנו קורך, זכר למקדש כהילל. כך היה עושה הילל בזמן שבית המקדש היה קיים. היה קורך פסח מצה ומאור, לקיים מה שנאמר, על מצות ומאורים יאכלו. אז יש לנו עוד פעם חזרת, והנה סיימנו את הקערה. רק עוד דבר אחד, למה זה מסודר דווקא ככה? שימו לב, כל פניות שאתה פונה יהיו לצד ימין. אז אני מתחיל עם הקרפס, פונה ימינה, לאן הגעתי? למרור. פונה ימינה, לאן הגעתי? לחרוסת. פונה ימינה, לאן הגעתי? לחזרת, לקורך. זהו, עד כאן הקערה, ועכשיו רבותיי, יש לנו את הליל הסדר הקדוש, שזה הלילה הכי מבולגן בכל הבתים. ואיך קוראים לו? ליל הסדר. אז למה קוראים לו ליל הסדר? בגלל שיש סדר. קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, יש סדר. אז כיוון שיש סדר, קוראים לזה ליל הסדר. ועכשיו אנחנו נעשה סדר בסדר. למה אתה לא לוקח ספר?
אתה מסתכל איתו, בסדר? פה מאחורה, בשולחן. רבותיי, בואו נעשה סדר בסדר. יש לנו בליל הסדר ארבעה חלקים. החלק הראשון, אתם שומעים רבותיי, החלק הראשון זה קידוש. קידוש כמו כל שבת וחג, צריכים לעשות קידוש. החלק השני זה מצווה מיוחדת לליל הסדר והגדת לבנך. מגיד. החלק השלישי, יש לנו את הסעודה, שזה כולל רחצה, מוציא, מצא, מרור, כורך, שולחן עורך, צפון וברך. חלק הרביעי, הלל. ארבעה חלקים. כל חלק, רבותיי, מקבל כוס יין. מוזגים כוס ראשונה, עושים קידוש. גמרנו את הקידוש, שותים את הכוס הראשונה. מוזגים כוס שנייה, אומרים עליה את כל ההגדה. גאל ישראל, ברוך אתה השם גאל ישראל, שותים כוס שנייה. נוטלים ידיים, אוכלים מצה, מרור, כורך, שולחן עורך, צפון, ואז מוזגים כוס שלישית, אומרים עליה את ברכת המזון, גמרנו ברכת המזון, שותים את הכוס השלישית. מוזגים כוס רביעית, אומרים עליה את ההלל, מסיימים את ההלל, שותים כוס רביעית, חסל סידור פסח, כי הלכתו, פשוט וקל. איפה הבעיה? הבעיה זה מגיד. מה פירוש? אומרים כל כך הרבה, ואתה לא יודע מה אומרים, וזה, זוכר אבא שלי עליו השלום, שחזר איתי בבוקר מהתפילה, בבוקר, אמר לי עכשיו לפני שנוכל, צריכים עוד פעם לקרוא את האגדה. ומה זה נעשה לי שחור? למה לא הבנתי מה הם מדברים כל כך הרבה שם, המבוגרים? שעתיים ולא נותנים לאכול כלום באמצע. מה זה הדבר הזה? אבל רבותיי, מאז כבר ברוך השם התבגרתי, ועכשיו נדבר מה זה, מה מכיל המגיד, וכשיודעים את זה, זה מתוק מדבש ונמס בפה. רבותיי, כתוב בתורה והגדת לבנך ביום ההוא, ולי יש על זה שש שאלות, לא קושיות, שאלות אינפורמציה. והגדת מי? והגדת למי? והגדת מתי? והגדת איך? והגדת מה? והגדת בשביל מה? ההגדה של פסח זה התשובה לשש השאלות האלה. שאלה ראשונה, והגדת מי? מי? אז אתה אומר שמי שלא נשוי פטור. כן? זה הרי לא נכון. התשובה היא מי? כל אשר בשם ישראל יכונה. ילדה בת 12, ילד בן 13, חייבים לקרוא את ההגדה, והחייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כל עם ישראל חייבים. עכשיו השאלה למי? וכאן התשובה היא לבנך. אבל יש בעיה. אחד, אתה יודע, ילדים אתה לא בוחר מה שהשם נתן לך, אתה אומר תודה וזהו. אז כשיש אחד נולד לו ילד, תענוג, שואל כעניין, עונה כהלכה, נהדר. אבל אחד קיבל ילד, לא חכם גדול, לא טיפש קטן. גם לאחד כזה יש מצווה לספר? הוא לא מבין מה שאתה מדבר איתו. מה, מה? אל תספר לי סיפורים, תגיד לי ראיה מהאגדה. תשובה היא, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. עכשיו, מה זה כנגד? למה היא דיברה נגדם? איפה היא דיברה? מה אמרה? אז תפתחו בבקשה, תפתחו בבקשה בעמוד, בעמוד למד א' באגדה הספרדית, ועמוד נ"ה באגדה האשכנזית. יש כאן מסגרת למטה, אתם רואים? יש ארבעה פסוקים שכתובים בתורה, שכתובה בהם שאלה. דרשו חז"ל כל אחד מהפסוקים על סגנון השאלות שאנו עומדים להישאל על ידי ארבעה סוגי בנים. הפסוק הראשון, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם, זה הבן הרשע. למה הוא רשע?
לכם ולא לו. עוד דבר, הוא לא שואל, הוא אומר. והיה כי יאמרו, מה אתה אומר? שאל. עוד דבר, הוא לא בא לבד, הוא בא עם החבר'ה. יאמרו. למה הוא בא עם החבר'ה? הוא מפחד שאם הוא יבוא לבד, הוא עוד יחזור בתשובה בסוף. אז הוא בא עם החבר'ה, שיגבו אותו, בא להגיד איזה בדיחה והולך. הלאה. הפסוק השני זה, והיגדת לבנך ביום ההוא לאמור. מי זה? אינו יודע לשאול, מה הראיה? כי הוא לא שואל. רק והיגדת. פסוק שלישי, והיה כי ישלחה בנך מחר לאמור, מה זאת? זה תם. למה זה תם? כי ילד נורמלי ישאל, אבא, מה זה החסה? אבא, למה אתה לובש קיטל? אבא, למה קריות? אבא, איפה החלה? זה ילד חכם. אבא, מה זה? מה זה? דבר. זה תם, אתה רואה שהוא תם. והאחרון, זה כבר בספר דברים, כי היא שלחה בנך מחר לאמור, מה? העדות והחוקים והמשפטים שרציבה השם אלוקינו אתכם, ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים. זה הבן החכם, עדות, חוקים, משפטים, הבן אדם מדבר לעניין. יש לי שאלה רבותיי, בציבוריות הישראלית שאנחנו מכירים, מי זה הבן החכם? רב חיים קניבסקי. מה אמרת? כן? התשובה היא, רב חיים קניבסקי עוד לא שאל אותי אף פעם מה העדות והחוקים המשפטיים. זה לא הבן החכם. הבן החכם, הוא נכנס עם קוקו ועם הגיל באוזן לבית הכנסת, אומר, אתם הדתיים, מה השם ציווה אתכם, אני רוצה לדעת, אני גם רוצה לעשות. זה הבן החכם. הוא עוד לא יודע. למה מסכן? למד בבית ספר קופיקו. אז מי זה הבן הרשעים ככה? זה ההוא שיושב ברדיו ומלגלג. החכם בא לשאול. מספרים שרבי ינקלה גלינסקי פגש פעם מישהו מראשי הקנקרים הגדולים של הממשלה. הוא הכיר אותו עוד מחוץ לארץ, אז אמר לו, תגיד ינקוב, מה אתם עושים לנו צרות? אנחנו הרוב, אתה יודע, הולכים כמו הרוב, מה, תפסיקו לעשות כל הזמן? אתם החרדים, כאילו, מה אתם עושים צרות? אמר לו הרב גלינסקי, אתם לא הרוב, אנחנו לא הרוב. רק אתה הבן הרשע, ואני הבן החכם, ואנחנו רבים על התם ועל השאינו יודע לשאול. הם הרוב. מסכנים, לא למדו, לא יודעים כלום. עליהם אנחנו רבים, אבל אתה לא הרוב. אם כן, מוריי ורבותיי, אז כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, וזה כולל, אם ככה, את כל סוגי הבנים. אבל יש בעיה חדשה לגבי למי. אמרת לי, לכל הילדים צריכים לספר, נכון? אבל אני אגיד לך משהו, יש בעיה. לפני הרבה שנים, היה בעם ישראל יהודי שקראו לו הרב משה. אתה שמעת עליו? לאבא שלו קראו הרב מימון. שמעת עליו? כן. הרמב״ם. מי זה הרמב״ם? זה התורה הקדושה בעצמה. עכשיו, מסתבר, אני לא הכרתי, אבל מסתבר, שבליל הסדר ישב הרמב״ם אצל אבא שלו, כמו כל עם ישראל. עכשיו, תספר לי מה סיפר הרב מימון לתורה הקדושה שהיא עוד לא ידעה. מה היה לו לספר? נשאל את השאלה הזאת קצת יותר מודרני. לפני 90 שנה, בירושלים, היה יהודי חנווני שזכה שאבא שלו, שהבן שלו קראו לו הרב עובדיה יוסף. הוא היה חנווני, יהודי ירא שמיים, אבל לא תלמיד חכם. ויצא לו בן, רבי עובדיה יוסף. מסתבר שהרב עובדיה ישב אצל אבא שלו בליל הסדר. מסתבר. מה הוא לימד אותו שהוא עוד לא ידע? מה הוא יכל לספר? התשובה, יש שני סוגי סיפורים בעולם רבותיי. יש סיפור של חדשות. הנשיא ביידן שוקל לבוא למזרח התיכון. אני שוקל יותר, אבל זה לא קשור. עכשיו, זה ידיעה חדשותית. אם אני יודע אותה, אין לך מה לספר לי, ואם אני לא יודע, תספר את זה קצר שאני יודע וזהו. יש אבל סיפורי חוויות. אתה פוגש חבר מלפני 200 שנה,
זוכר את המורה פוקס בכיתה א', איך ברחנו לו באמצע שיעור, ואיזה מכות חטפנו כשתפסו אותנו? עכשיו, שניכם זוכרים למה עד עכשיו הצלקות. אף על פי כן ששניכם זוכרים, נהנים לדבר על זה. זה לא סיפור של חדשות, זה סיפור של חוויות. אבל כמה זמן אפשר לדבר חוויות מהמורה שברחנו בכיתה א'? לעומת זאת, יש במקום שנקרא בדרום, לא דרום, ככה, איך קוראים למקום הזה? יסודות, מושב שנקרא יסודות. יש שם יהודי שקוראים לו הרב נוח הרץ. היהודי הזה, לפני 50 שנה, מלחמת יום הכיפורים, היה נשוי כבר עם ילד בבית, ויצא להפצצה ביום החמישי ללחימה. איזה יום זה היה? יום טוב ראשון של סוכות, יום חמישי בשבוע, יצא להפצצה בדמשק. עד דמשק הוא טס בגובה 15 מטר, מהירות של 900 קמ"ש, 15 מטר גובה, אנטנה אחת גבוהה מדי ואתה כבר לא פה. הוא הגיע עד דמשק ואז הוא עלה להפצצה. ברגע שהוא עלה, הרדארים נתפסו עליו, שלחו אליו טיל. המטוס נפגע, הרגל שלו התרסקה. המטוס התחיל להתרסק, עכשיו הוא איבד את ההכרה. המטוס התחיל לצלול, שתי שניות לפני שהמטוס התרסק הוא התעורר. משך את הידית אף החוצה עם מצנח. איבד שוב את ההכרה. הוא התעורר פעם הבאה בבית חולים בדמשק, אחרי ניתוח לכריתת רגל. אדם שעבר ניתוח לכריתת רגל צריך לקבל אנטיביוטיקה ומשככי כאבים. הרשעים האלה ארזו אותו, שמו אותו בבגז של ג'יפ פתוח, ונסו איתו בכל דמשק להשוויץ שהם תפסו טייס ישראלי, ואחרי הסיבוב הזה זרקו אותו לצינוק בכלא בדמשק על רצפה בלי מזרון. חורף. חורף. הוא סבל 10 חודשים, חקירות, מכות, השפלות, רעב, צמא וקור אימים. אחרי 10 חודשים היה חילופי שבועים, הוא חזר הביתה. זכה גם לחזור בתשובה, היום הוא יהודי תלמיד חכם שכל היום יושב ולומד, יהודי מבוגר כבר היום. כשנוח הרץ פוגש חבר מהכלא בדמשק, כמה זמן הם יכולים לדבר חוויות? זה לא נגמר. למה? כי זה לא חוויה שברחנו פעם למורה. זה חוויה של החיים עצמם. מוריי ורבותיי, הלילה, ליל הסדר, אנחנו לא באים לספר חדשות. אנחנו באים לספר חוויות. ולכן, אומר לנו בעל ההגדה, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר. מה תספר? מה סיפר הרב מימון לרמב״ם? מה סיפר הרבא של הרב עובדיה לרב עובדיה? לא חדשות, חוויות. כולנו יודעים את התורה. ועל זה מיד מביא בעל ההגדה הראיה. מה הראיה? מעשה ברבן גם ברבי עקיבא ורבי טרפון ורבי אלעזר בן עזריה ורבי אליעזר ורבי יהושע שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. מה יש להם לספר? זה תנאים, הם יודעים הכל. חוויות, הלילה מספרים חוויות. אל תגיד לי הילד כבר יודע הכל מהגן. אז הוא יודע, אז מה? חוויות מספרים. כמה זמן תספר את החוויות? אז אם אצלך יציאת מצרים זה לברוח למורה, מספיק לך 5 דקות. אם אצלך יציאת מצרים זה השבי הסורי, אז אתה תספר הרבה, נכון? וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אז מי ולמי אנחנו כבר יודעים. מה השאלה הבאה? מתי? והתשובה רבותיי, מתי נספר? יכול מראש חודש, תלמוד לומר, ביום ההוא. אי ביום ההוא יכול מבעוד יום, תלמוד לומר, בעבור זה. בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה. יפה מאוד, אז תאריך גם יש לנו כבר. שאלה הבאה, איך לספר? איך לספר רבותיי, יש לנו בזה 2 חלקים. חלק ראשון. החלק הראשון של איך
שימו לב רבותיי, אני המקצוע שלי זה לדבר. יש כאלה עושים, אני מדבר, מספיק לי. אז במקצוע שלי אני מעוניין שאנשים ידעו מה דיברתי. אבל מניסיון גמרתי לדבר. אם יש אחד מהקהל שהגיע עד הדלת ועדיין זוכר לא מה דיברתי אלא על מה, המצב טוב. אחד מהקהל זוכר על מה. אבל אני רוצה שיזכרו גם מה. יש לזה כל מיני שיטות. אחת השיטות זה שיטת הוואו. אתה יודע מה זה שיטת הוואו? לא? שמעת פעם שיעור של הרב יצחק זילברשטיין? הוא משתמש בשיטה הזאת כל פעם. הוא מתחיל את השיעור שלו עם איזו שאלה שאתה לא יודע מאיפה הוא יקריץ אותה. ולמשל, הייתי פעם בשבת הגדול בדרשה שלו, אז הוא אמר, יש לי חידה. איך יכול להיות שבן אדם ימות, וברגע שהוא מת, יש מצווה לחתוך לו את האוזן? עכשיו, לא משנה מה הייתה התשובה. אתם מבינים אבל שבשיעור הזה, אף אחד לא מיהר הביתה, אף אחד לא היה צריך שירותים ואף אחד לא נרדם. מה, אתה לא יכול לעזוב באמצע בלי לדעת התשובה, נכון? זה נקרא שיטת הוואו. מה זה שיטת הוואו? אתה גורם לשומע להתעניין. עכשיו, הוא לא המציא את השיטה. את השיטה המציאו חז"ל. אני אקריא לכם משנה שכולכם מכירים בעל פה, ותראו שחז"ל השתמשו בזה. משנה במסכת אבות. כל מי שיש בו שלושה דברים הוא מתלמידי אברהם אבינו. ושלושה דברים אחרים מתלמידי בלעם הרשע. עין טובה ונפש פעילה ורוח נמוכה מתלמידי. עין רעה ונפש רחבה ורוח גבוהה מתלמידי בלעם הרשע. מה בין תלמידי אברהם אבינו לתלמידי בלעם הרשע? תלמידי אברהם אבינו נוחלים גן עדן. תלמידי בלעם הרשע יורשים גיהנום. אפשר היה את כל המשנה הזאת להכניס במשפט אחד. כל מי שיש לו עין טובה ונפש ולה ורוח נמוכה, הוא מתלמידי אברהם אבינו ונוחל גן עדן. למה זה הדרמטיות הזאת? כל מי שיש לו שלושה דברים, תלמידי אברהם אבינו. שלושה דברים אחרים, תלמידי אברהם אבינו. כאילו, מה אתה עושה פה? התשובה היא, זה נועד למשוך את ההתעניינות של הקורא. אתה שומר שלושה דברים, אז איזה שלושה? או... עכשיו שאמרתי לך, שואל אותך, ומה בין תלמידיו? זה נקרא שיטת הוואו. עכשיו, הלילה הזה, ליל הסדר, הוא הלילה הכי חשוב בשנה. אני רוצה להגיד שני דברים בקשר לזה. אחד, בגמרא כתוב שרבי עקיבא מעולם לא אמר, הגיע העת לעמוד מבית המדרש. לא, תשאר, תלמד. חוץ מערב פסח וערב כיפור. ערב פסח למה? היה אומר רבותיי, תסגירו את חבות האור, לכו הביתה. תשכיבו את הילדים, אני רוצה אותם ערים הלילה. למה? כי הלילה הזה הוא כל כך חשוב, אני רוצה את הילדים ערים, לך להשכיב את הילדים, אל תשב ללמוד. דבר נוסף, יש בספר מנוחה וקדושה. ספר מנוחה וקדושה. תפתחו רגע באגדות שלכם, שיש לפניכם, בעמוד... סמך בהגדה אשכנזית, למדוו בהגדה הספרדית. למטה בלאור הנר כתוב ביאור נוסף, מובא בספר מנוחה וקדושה. ודע שמי שברא אותנו ואת יצרנו הרע, יודע שבשעה שמצא ומרור מונחים לפניך, אז מועיל מעשה השרשה תרעת שמיים לבנו ולא בעת אחר. אז הלילה הזה הוא הלילה הכי חשוב בשנה. אמרו החכמים, אתה לא תעביר לי את הלילה הזה בהרצאה. תשאל ותענה, שיטת הוואו. מה שואלים בליל הסדר? מה? מה נשתנה? הלילה הזה חייבים לשאול, וזה חלק אחד של האיך. של האיך. מה שואלים? מה נשתנה? אפילו אם הרמב״ם היה יושב לבד בבית בליל הסדר, היה חייב לשאול רב מוישה, מה נשתנה הלילה זה מכל הלילות? מי לא מחש נשתנה? מה אתה מדבר? בכל לילות אנחנו יכולים חמץ ומצא, הלילה זה כולו מצא. אתה צודק? אני אגיד לך למה. עבדים היינו לפרעה במצרים. חלק שני של האיך. אני הולך ברחוב, אני רואה אחד צועק לשני, יעקב!
תודה. ראיתי שהוא אמר תודה. על מה אני לא יודע. יכול להיות שקנה לו פלאפל בערב פסח, יכול להיות ששילם עליו כרטיס באוטובוס, יכול להיות שקנה לו דירה בירושלים, ויכול להיות שהציל את החיים שלו. אז תגידו, זה נקרא להגיד תודה? איך אומרים תודה? אתה צריך לספר מה היה. ואז, מה הוא עשה כדי להוציא אותך מזה? ככה מספרים, ככה אומרים תודה. לכן היה ברור לחזל שהלילה הזה, שאנחנו באים להגיד תודה להשם, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. מה הגנות ומה השבח? בזה נחלקו רב ושמואל בגמרא. אחד אומר, עבדים היינו, ואחד אומר, מתחילה עובדי עבודה זרה, היו אבותינו. מה עושים בהגדה? עבדים או מתחילה? שניהם. את שניהם. יפה מאוד. והנה לנו מי למי, מתי ואיך, סיימנו. הגענו עכשיו לשאלה המרכזית. מה לספר? מה? אז אני צריך עזרה עכשיו. מי מוכן לעזור? לפי דעתך, כשבאים להגיד תודה, צריכים לספר על עשרת המכות? מה? כן. ואז נלך טיפה אחורה. מה עם השיעבוד, לפי דעתך, צריכים לספר עליו? כן. ומה עם הירידה למצרים, כאילו, איך הגענו בכלל לשם? כן. עכשיו נלך קדימה. אמרת עשרת המכות, כן. מה עם יציאת מצרים? ודאי. מה עם קריאת ים סוף? כן. מה עם מן במדבר 40 שנה? גם כן? כן. תראו, מה שהוא אמר עכשיו זה ארבע פרשיות מהתורה. שמות והערה בו ובשלח. שמות זה הירידה למצרים והשיעבוד. והערה זה שבע מכות ראשונות. בו שלוש מכות אחרונות וקורבן פסח. בשלח זה יציאת מצרים, קריאת ים סוף ומן במדבר 40 שנה. עכשיו, אם אנחנו נקרא את ארבעת הפרשיות האלה בליל הסדר, את האפיקומה נאכל בליל שביעי של פסח. אי אפשר, כל הלילה הזו שלוש שעות. מה עושים? אז תפתחו עכשיו בבקשה בעמוד סמך ב... לא, לא, לא סמך, סליחה. הנה. עמוד סמך וב בהגדה האשכנזית, ממבט בהגדה הספרדית. יש לכם מסגרת. סיפור יציאת מצרים מקיף ארבע פרשיות מהתורה. שמות וערה בו בשלח. למעשה היינו צריכים לומר אותם מההתחלה ועד הסוף. וכדי לקצר, לקח בעל ההגדה ארבעה פסוקים מפרשת כי תבוא, שבהם מתומצתים הירידה למצרים, השיעבוד, הצעקה והגאולה, והנה ארבעת הפסוקים. ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויאגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. שמתם לב שזה יקיף לנו את כל העסק? עכשיו איך ההגדה בנויה? תסתכלו בעמוד הבא, הנה הוא מביא את הפסוק הראשון, ארמי עובד אבי וירד מצרימה באותיות מודגשות, רואים את זה? באותיות מודגשות, וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ועכשיו הוא מפרק את הפסוק ומסביר, שתי מילים מתוך הפסוק, וירד מצרימה, והנה ההסבר, אנוס על פי הדיבור, ויגור שם זה עוד שתי מילים מתוך הפסוק, ואז ההסבר מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים אלא לגור שם שנאמר ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו כי אין מרעה לצאן אשר לעבדיך ואתה ישכון עבדיך בארץ גושן וגמרנו עם המילים האלה עוד שתי מילים במתי מעט וההסבר כמו שנאמר בשבעים נפש ירדו אבותיך מצרימה ואתה שמחה השם אלוקיך ככוכבי השמיים לרוב עוד שלוש מילים ויהי שם לגוי מלמד שהיו ישראל מצוינים שם גדול עצום ושוב, כמו שנאמר, ובני ישראל פרעו וישצרו ויגבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. מילה אחרונה, ורב,
כמו שנאמר רבבה, כן צמח השדה נתתיך ותרמי ותגדלי, מוריי ורבותיי, סיימנו את הפסוק הראשון, הנה הוא מביא לנו את הפסוק השני, שוב באותיות מודגשות, הפסוק השני, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ואז הוא מפרק את הפסוק ומסביר, ויראו אותנו המצרים כמו שאמר, אבל התחכמה לו, מובן העיקרון? זה המה של ההגדה, מה ארבעת הפסוקים האלה. אז אנחנו כבר יודעים מי למי מתי, מי למי מתי איך, מה נשאר לנו, בשביל מה? התשובה היא, לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל ולשבח ולפאר ולרומם ולברך ולהלל ולקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, הוציאנו מה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללוכה, הללוכה, הללו עבדי השם, בשביל מה? בשביל ההלל. עכשיו יש לי שאלה. לפני השאלה אני רוצה להגיד הערה באלף. ההגדה של פסח זה הספר שנכתבו עליו הכי הרבה ספרים שיש ביהדות. יותר מהש"ס, יותר מחומש, ההגדה של פסח בלי סוף. ויש וורטים, חבל הזמן כמו שאומרים. למשל, רשע בגימטריה 570, שיניו בגימטריה 366. רשע פחות שיניו שווה 204 בגימטריה צדיק. אף אתה הכה את שיניו, מה תקבל? צדיק. וורט יפה? כן או לא? זה לא סיפור יציאת מצרים, חבל לך על הזמן. אם אתה אומר וורטים כאלה, אתה מבזבז את הזמן. היה פעם בצאנז, בפתח תקווה, היה הרב של חסידי צאנז, קראו לו רב שמואל אונסדרופר. אז הוא אמר פעם וורט עצום, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? לילה זה גלות. עכשיו היה גלות מצרים, 210 שנים, היה גלות בבל, 70 שנה. הלילה הזה, לא נגמר. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אמר, יש בשבת הלכה שאסור לערבב קמח עם מים, זה נקרא לגבל, לש. מה הדין סובין עם מים, מותר לגבל? התשובה היא כן, למה? כי זה לא נדבק. אז אתה יכול לערבב עד מחר, זה לא נדבק. אמר, אתה יודע מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שהלילה הזה כולנו סובין, לא נדבקים. וורט נפלא, מוסרי, אבל זה לא קשור לסיפור יציאת מצרים. את זה תשאיר לכל המועד. יש וורטים למדניים, למשל. אמר רבי אלעזר בן עזר, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי, עד שבאה דרשה בן זומא שנאמר, מה הוא אמר? ימי חייך, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, כל, לא רבות הלילות, לא הבנתי, שואל המהרש"ו, אל תכתוב ימי ואז לא תסתבך ולא תצטרך את הכל, אמרת ימי, זה רק יום, לא, כל, ובלשונו הזהב של המהרש"ו, אל תכתוב ה' ולא תצטרך את הו'. רבי עובדיה יוסף עליו השלום היה תלמיד של רבי יהודה צדקה. חול המועד, כמנהג ישראל, הלך התלמיד לבקר אצל הרב. העלו את השאלה של המהרש"א. אמר רבי יהודה צדקה, יש לי על זה תירוץ נפלא. בשאגת אריה, ומביא אותו המשנה ברורה בסימן סמך אני חושב, אומר שנשים פטורות מזכירת יציאת מצרים. למה? מצוות עשה שהזמן גרמה? יש פעם שפטורים מזה? אתה חייב את זה ביום, בלילה, בשבת, ביום חול, בתשעה באב וביום כיפור. איפה זה זמן, למה זה זמן גרמה? אומר השאגס אריה, נכון שחייבים כל הזמן, אבל יש חיוב נפרד ליום וחיוב נפרד ללילה. זה לא אותו חיוב, לכן זה זמן גרמה. ומילא אמר חכם יהודה צדקה, אם ככה, אם היה כתוב למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים בחייך, אז נשים היו חייבות. כתבה התורה כל ימי כדי לפטור נשים, שזה יהיה מתוסס שהזמן גרמה. יפה? נפלא. אבל זה לא קשור לסיפור יציאת מצרים. את זה תגיד בחול המועד. הלילה אין לך זמן לבזבז. אז אני שואל עכשיו רבותיי, יש לך מי, למי, מתי, איך, מה ובשביל מה. על מה נראה לך לבזבז את הזמן?
על מה? על בשביל מה? מה את מבזבזת הזמן על איך? זה לא לעניין. עכשיו, בכל מקרה, האיך, כלומר, השאלות והתשובות, השאלה, מה נשתנה? בכל מקרה, בכל בית זה לוקח רבע שעה 20 דקות. אם זה ילדים, אז יוסי ושושי וכל אחד לנפרד, ועד שהוא מתבייש, ועד שהוא מסכים לשיר, ועד שזה, כבר ככה מתבזבז חצי שעה. ואם זה סבא עם הנכדים, משתבח שמו, אז יש 30 פעם לעשות את זה. אז זה אין ברירה, הזמן הזה מתבזבז. אבל שאר הזמן, אל תבזבז אותו על דברים שלא חשובים כרגע. יש לך את כל החול המועד. עכשיו תבזבז את הזמן על הפסוקים. על מה? מה? מה לספר? אז עכשיו בואו נלמד את המה, סייעתא דשמיא. נתחיל בעמוד, אמרנו סמך וב בהגדה האשכנזית, מבית בהגדה הספרדית. הרמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויהי שם, ויגרו שם ממתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, וירד מצרימה, אתם רואים את זה בפנים? שתי מילים מודגשות, זה מתוך הפסוק, וההסבר אנוס על פי הדיבור. מי אנס אותו? את מי אנסו? את יעקב אבינו. ומה הוא אנוס על פי הדיבור? מי אמר לו לרדת למצרים? תזכרו טוב את הפסוק שאני אומר עכשיו. בבאר שבע הוא נעצר בדרך. בלילה בא אליו הקדוש ברוך הוא במראות הלילה ואמר לו, אל תירא מרדה מצרימה, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו. זה האנוס על פי הדיבור. ותזכרו את זה, נצטרך את זה בהמשך. והיה גור שם, מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם. הוא לא בא, רק הכריחו אותו להישאר. אבל הוא בא רק בגלל הרעב. בימתי מעט, כמו שנאמר בשבעים נפש ירדו אבותיך מצרים, ואתה שמחה על השם אלוקיך כרוכבי השמיים לרוב. איך יכול באמת להיות ששבעים נפש, אחרי 200 שנה, הפכו להיות 15 מיליון? זה לא נורמלי, זה לא תקני. איך זה יכול להיות? כי נולדו שישה בקרס אחת. יפה מאוד. והיהי שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. מה זה מצוינים? היה להם 10 בתעודה? הלך יהודי ברחום, אתה רואה? זה יהודי. איך ידעו? כי הם לא שינו את שמם ואת לשונם ואת מלבושם. אתה רואה? זה יהודי. אתה רואה? זה יהודי. מצוין. מציינים אותו. אבל יש לי שאלה, רבותיי. אז קראו לו שמרל ברל גצל, הוא לא שינה את שמו. ומה הוא דיבר? או יידיש או לדינו. ומה הוא לבש? שטריימל. ואיפה הוא היה? בממתת שערי תומה. איך זה מסתדר? עוד רגע אחד והוא כבר נכנס שער הנון, איך זה יכול להיות? התשובה היא, היה לו אייפון בכיס. הדברים האלה מאוד חשובים, הדברים החיצוניים, מאוד חשובים. לא לשנות את השמות, לדבר בשפה שלנו, ללבוש בבגדים שלנו, הכל. אבל אסור שזה יבוא לא על חשבון דברים הפנימיים. אם יש לו אייפון בכיס, אז זה לא עוזר. אז הוא יכול להיות בממתת שערי תומה. צריכים להיזהר מזה מאוד מאוד. גדול עצום, כמו שנאמר, ובני ישראל פרו וישריצו וירבו ויעזמו במאוד מאוד בתים עלי הארץ, אותם, וואי ורבותיי, מה לומדים מהפסוק הזה? פרו וישריצו וירבו ויעזמו, מה לומדים מזה? שישה בקרס אחת. עכשיו זה נס גדול, שישה בקרס אחת, זה ממש נס, בלי אינקובטורים, ממש נס. דרך אגב, בן ישחי אומר, מאיפה לומדים שהיו שישה בקרס אחת? כי כתוב, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. כמה ימים בשבוע עינו אותם? הרי משה רבינו ביקש שבשבת יהיה להם חופש. אז שישה ימים הם עבדו, כן ירבה וכן יפרוץ, שישה בקרס אחת. והרב, כמו שנאמר, רבע וקצה, מחסה דנטה, תיך ותרבי ותגדלי, ותבואי בעד יעדיים. מה הסיפור כאן? ובכן, סבתות שלנו, הסבתא שלך הייתה במצרים? מה לא? אז איך הגעת הנה? הייתה במצרים או לא?
בטח שהייתה לך סבתא במצרים, גם לי. אולי הם היו שכנות, ואולי זה אפילו אותו סבתא. אי אפשר לדעת. בכל אופן, הסבתות שלנו היו במצרים, והן היו צדיקות, שנאמר בזכות נשים צדקניות, נגלו אבותינו ממצרים. אז הן היו צדקניות. במה נקרא להיות צדקניות? כשאין לך בכלל תורה. מה הם עשו? הפרישו חלה? עוד לא היה הפרשת חלה. במה הם היו צדיקות? צניעות? אולי. מוריי ורבותיי, אני שואל אותך עכשיו שאלה מאוד פשוטה. לוקחים בחורה בת 18, אומר לה גברת, את תתחתני, תולידי ילד, אנחנו נזרוק לך אותו לים. אם תצליחי להחביא אותו, נתפוס אותו קצת יותר מאוחר, נשחט אותו באמבטיה של פרעה, כי הוא צריך להתרחץ בדם של 300 תינוקות כל בוקר וערב. אם תצליחי להחביא אותו, אז יום אחד נתפוס אותו באמצע חמש אבנים, שהוא ככה משחק, נשים אותו בקיר בתור בלוק ונשים עליו טיח. ואם תצליחי להחביא אותו, אז הוא יהיה עבד נרצע כל החיים שלו. בתנאים האלה אתם חושבים שיש אישה שמוכנה להתחתן וללדת ילדים? סבתות שלנו אמרו, אותנו לא מעניין כלום. השם רוצה שנוליד, נוליד. מה יהיה עם הילדים? בעיה שלו שהוא יטפל בהם. אנחנו נעשה את רצונו. בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים. שהעמידו צבעי צבאות של ילדים. אבל למה עיסק? כשהגיע הזמן ללדת, לא יכלו ללדת במצרים, כי אם היא תלד במצרים, יזריקו לה את הילד לים. אז מה, איפה הם ילדו? בשדה שנאמר תחת התפוח, עוררתיך, שמה חיבלתך, אמך, שמה חיבלה ילדתך. ואז, כשהם ילדו, חזרו לעבודה. אז מי טיפל בילדים? באו שני מלאכי השרת, אחד לקח אבן, השקע אותם חלב. השני לקח אבן וסך אותם בשמן, שנאמר, ויניקהו דבש מסלע ושמן מחל מצור. ואז יום אחד גילו המצרים שפה הולך שמח. יש לך פה בית יולדות, בית החלמה, בית יעקב. באו להרוג את הילדים, בלעה אותם האדמה, שנאמר ותמלא הארץ אותם. ואז הלכו המצרים להביא מחרשות, אמרו נהרוג אותם בתוך האדמה. אבל אתם יודעים איך מחרשה בנויה? קודם יש לך מקדימה או סוס או שור או טרקטור. מה יש מאחורה? יש כזה מין ברזל, אבל הברזל הזה הוא קצת עקום, והוא בתוך האדמה. עכשיו, כשהטרקטור מתקדם, הוא נסחב בתוך האדמה והופך את האדמה. זה המחרשה. איך קוראים לברזל הזה? מענית. מענית המחרשה. מה עשו המצרים? הלכו לפחח, אמרו לו, תאריך את המענית. תאריך את המענית. למה? אולי הם עמוק. שנאמר על גבי חרשו חורשים, האריכו למעניתם. ואז אחרי זה הם הלכו הביתה המצרים, ומה קרה? אלה יצאו מבפנים כמו צמחים, שנאמר, רבבה כצמח השדה נתתיך. אבל אתם יודעים, כשנולד ילד בדרך כלל, שוקל 3,200, 2,800, בדרך כלל, לא אומר תמיד. אני למשל נולדתי 5. כשאני נולדתי, הרופא יצא מחדר לידה, אמר לאבא שלי, לך תביא נעליים, הוא יבוא לבד הביתה. בדרך כלל, 2,800, 3,200. ואם נולדים תאומים, אז כל אחד יותר קטן. ואם זה שלישייה, ואם זה שישייה, יוצא ג'ולות. כאלה קטנים, מה? שישייה. כל אחד 20 גרם. ועוד הם גדלו, אתם יודעים איך אומרים בספרדית ילד? צ'יקו. ואיך אומרים ילד קטן? צ'יקיטו. וילד ממש קטן, צ'יקיטיטו. אלה יצאו צ'יקיטיטיטיטיטיטיטו. ועוד איפה הם גדלו? מתחת לאדמה, בלי שמש. בלי שמש זה אומר בלי ויטמין D. ובלי ויטמין D זה אומר רקחת עצמות. אז כשהם יצאו החוצה היו צריכים להיות כאלה קטנים, שבורים לגמרי. מה למה יישא? רבבה כצמח השדה נתתיך ותרבי ותגדלי שלא כדרך הטבע. יצאו כאלה ג'לובים.
ואז מה הם עשו? הלכו למצרים, לעזור לאבא ואמא בעבודה. באו למצרים, בעדי עדיים. אל תקרי בעדי עדיים, אלא בעדרי עדרים. עדרים עדרים. יש רק בעיה אחת. אני למשל, מאיפה הכרתי שההורים שלי זה ההורים שלי? מאז שאני זוכר, הם היו אבא ואמא שלי. ומאיפה הם ידעו שאני הבן שלהם? כי כשנולדתי, באה האחות, הביאה אותי לאמא שלי, אמרה גברת, נא, זה מה שיצא. אז ככה הם ידעו שאני הבן שלהם. אבל במצרים הם לא גידלו את הילדים, אז איך ידעו מי אבא ואמא שלהם? התשובה היא, אתם זוכרים את הנס שהיה לאברהם אבינו, שהיה הבן שלו יצחק, דומה לו שתי טיפות מים? זה חזר על עצמו במצרים 600,000 פעם. כולם דומים לאבא ואמא שלהם שתי טיפות מים. ואז כשהם באו, הילדים באו לעזור, לאן הם הלכו? איפה שיש שלט סכנה כאן בונים, לשם הם באו. על הפיגומים החבר'ה עומדים, פתאום רואים את הילדים האלה, צועקים, ינקל, ינקל! הילדים שלך הגיעו. אומרים, אתה יודע זה שלי? בוא תראה, שישה ינקה לך. בוא תראה, שישה מוישה לך. כולם דומים. אינפלציה של ניסים. ואז, שדיים נכונו. מה זה שדיים נכונו? משה ואהרון כבר נמצאים. ולמה הם נקראים כך? מה הדדים הללו? מאכילים את התינוק, נותנים לו חיים. אף משה ואהרון מלמדים את התורה, את עם ישראל, ונותנים להם חיים. ושערך צימח, הכל כבר מוכן לגאולה, אבל את עירום ועריה, אין לכם זכויות, ואם אין זכויות, מה יהיה? אי אפשר להיגאל. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד להם שיעשו ברית מילה וקורבן פסח. רבותיי, שני הדברים האלה הם בלתי אפשריים. בלתי אפשריים. אתה מסוגל לקחת סכין לחתוך לעצמך פה? ביד. לא? אני חושב שאף אחד בעולם לא מסוגל. לעשות לעצמו ברית מילה? בגיל 20, 30, 40, 50, 100? איך אפשר לעשות ברית מילה לעצמו? אברהם אבינו לא יכל לעשות את זה. מה כתוב? שהשם עזר לו וחרות עמו הברית. עכשיו מה עוד? אומרים לך תעשה קורבן פסח. אני רוצה מתנדב. מי שמוכן לקחת דגל של חמאס, להיכנס לרפיח ולשרוף להם את זה מול העיניים. בוא נראה. אין דבר כזה. איך אתה יכול לשחוט את הקורבן האלוהים שלהם מול העיניים שלהם? ובאמת, בני ישראל לא היו מסוגלים לעשות את זה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למשה רבינו, תשחט הקורבן פסח שלך ותצלה אותו. והכניס הקדוש ברוך הוא בקורבן פסח של משה רבינו ריח גן עדן, והלך הריח בכל ארץ מצרים, וכולם באו אל משה רבינו והיו עייפים מהריח. עייפים מהריח, זה הלשון של חז"ל. מה זה עייפים מהריח? הרב, אפשר חתיכה? הרב, אפשר חתיכה? אמר לו, כל הערי לא יאכל בו. מיד כל אחד לוקח סכין, עושה לעצמו ברית מילה, שוחט את הפסח, והתערב דם פסח בדם מילה, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. הנה לנו, הפסוק הראשון, סיימנו אותו. מובן רבותיי, כאן זה כל המה של ההגדה. ואז הוא מתחיל לספר לנו על השיעבוד, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. מה זה? ויראו אותנו המצרים. כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו פן ירבה, והיה כי תקרה למלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועל מן הארץ. מה פירוש? ויראו אותנו המצרים. אתה יודע, כשאתה נכנס לחנות מכולת, אתה שומע מישהו אומר למוכר, תיתן אותי בבקשה שניים לבן, אז אתה כבר יודע משהו עליו. מה אתה יודע? עברית הוא לא יודע, הוא כנראה עולה חדש. מה זה? ויראו אותנו המצרים. מה היה צריך להיות כתוב? ויראו לנו. התשובה היא כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו פן ירבה, והיה כי תקרה למלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו. מאיפה הבאת את המלחמה הזאת? מאיפה הבאת שאנחנו נהיה גיס חמישי? מאיפה הבאת את כל זה? התשובה היא, זה הרקע לעינוי של עם ישראל. קודם אתה צריך ליצור מצב שהציבור יפחד מהם. אתה עושה אותם רעים,
אתה עושה אותם עושקים, אתה עושה אותם מלווי בריבית. ואז, נו, אז בואו נהרוג אותם. כן, בטח, מהר, מהר. זה נקרא ויראו אותנו המצרים. כמו שנאמר, האהבה נתחכמה לו, פן ירבה, מאיפה הבאת את זה? התשובה היא, זה נקרא ויראו אותנו, עשו אותנו רעים, כהכנה של דעת הקהל לפתרון הסופי של היהודים. ויענונו, כמו שנאמר, וישימו עליו שרים, ישים למען ענותו בסבלותם. רבותיי, יש איזה בעיה במיסים? אתה מכיר מדינה שאין בה מיסים? ממה המדינה תחיה אם לא יהיה מיסים? מה זאת אומרת? וישימו עליו שרים מיסים. למה? אז מה הבעיה? מה התשובה? נו רבותיי, מה התשובה? התשובה היא, אתה רוצה מיסים? תפשט תהליכים, תגיד כמה אתה רוצה וזהו, אבל אם אתה שם שני שרים במשרד האוצר, זה לא בשביל שיהיה מיסים, זה כדי למען ענותו. תבוא, לא, את הטופס הזה חסר לך, וזה צריך להגיש אצל השר השני. מתי הוא מקבל קהל? במוצאי שבת אחרי הצהריים של יום ראשון. אבל אולי זה, אדוני, עד שלא יחד את הטפסים, למען ענותו, כשאתה רוצה לענות מישהו, אתה מסבך את העניין, אתה הורס את העניין, ואז מה יוצא? הוא אף פעם לא בסדר, ואז תמיד אתה יכול להתעלל בו. ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. מוריי ורבותיי, נעבור לפסוק האחרון, הפסוק הרביעי. מה הוא? ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. אז קודם הוא מתחיל, ויוציאנו השם ממצרים. איך? לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי השליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אני ולא מלאך, והגיתי כל בכל בארץ מצרים, אני ולא שרף, ובכל אלוהים מצרים מעשה שבטים, אני ולא השליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. בוא נה, אני הבנתי את הרעיון הזה, מה זה הלחץ הזה? אני. די, הבנתי. אתם זוכרים מה אמרתי לכם מקודם לזכור? אתם זוכרים שאמרתי לכם לזכור? אנוס על פי הדיבור. מה זה אנוס? אנוכי ירד עמך מצרים, אבל אנוכי הלכה גם עלו. חז"ל אומרים שכשמשה רבינו עמד בסנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תוציא את ישראל ממצרים. מה אמר משה רבינו? מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל מארץ מצרים? מה זאת אומרת? מה אתה שואל שאלות? אמרו לך להוציא, תוציא. התשובה היא, אמר משה רבינו, ריבונו של עולם, אתה אמרת, אמרת אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי הלכה גם עלו. כשאמרת איזה התכוונת אליי? מי אנוכי כי אלך אל פרעה? אמרת אנוכי הלכה גם עלו, התכוונת אליי? מי אנוכי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה בסדר, תאמין לי, להוציא אותם אנוכי, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא השליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. אז למה אני שולח אותך? לעשות מכות. עכשיו שימו לב מוריי ורבותיי, באמת יש שאלה מאוד חשובה שצריכים לשים לב אליה. בשביל מה צריך מכות? אם השם רוצה שנצא ממצרים, יעשה פו ואנחנו בחוץ. הוא לא צריך אפילו פו, מספיק שיטול מהם את הנשמות שלהם. תוסף רוחם יגבעון, אל עפרם ישובון, ואנחנו הולכים הביתה. מה? סתם ברא? לא הבנתי. למה סתם? ברא בשביל לקדש את שמו. כן, לקדש את שמו. התשובה היא, מוריי ורבותיי, שימו לב. המצרים האמינו בהרבה אלילים, נכון? למשל, במה הם האמינו? במה? בכבש. איזה מין טירוף זה להאמין בתלה? תגיד, אתה פסיכי לגמרי? אבל יותר מזה, אני לא מבין. אצלנו, אם יהודי מאמין בהשם וגם בישו, זה בגידה? בטח, הוא בוגד בהשם. איך אתה יכול להאמין גם בתלה, גם ביאור, גם בפרעה, גם בבעל צפון, בוא נער. זה לא נורמלי. אתה בוגד. איך אפשר להאמין בהרבה אלילים? התשובה היא, המילה אל בעברית פירושה כוח.
יש לאל ידי לעשות עמכם רע, כך אמר לבן הארמי ליעקב אבינו. אל ידי, כוח ידי. זה נקרא אל, אל זה כוח. הם האמינו שלכל אל יש כוח אחד. אז למשל, הם האמינו ביאור. מה אתה מאמין ביאור? שמע, יש לו כוח. עכשיו, היאור הוא נילוס. נילוס הוא הנהר השלישי באורכו בעולם. הוא מביא מים מכל אפריקה למצרים. והוא תמיד מביא מים. הוא אומר, בואי נעזר, חביבי אל, יש לו כוח. אבל מה קורה אם יש לך רק פה מים? אז איך תשתמש? אז אתה עושה פה חריץ, ולוקח את זה 10 קילומטר לפה, עוד חריץ, עוד 10 קילומטר, וככה יש לך מים בכל מצרים, נכון? מה קורה אבל כשיורד המפלס? יש רעב. וזה מה שקרה בזמן יוסף הצדיק. המפלס ירד, ואין לך מים. יש לך מים פה, אבל אין לך מים מעבר. עד שהגיע יעקב אבינו, נגמר הרעב. איך נגמר הרעב? הוא בירך את פרו שהיהור יעלה לקראתו. מאז פרו מגיע בבוקר, המים עולים עד למעלה, משקים את כל השדות. עכשיו, באמת זה מהברכה של יעקב אבינו. אבל הוא לא סיפר להם את זה פרו. אז מה הוא אמר להם? אני. והם האמינו לו, בואי נע, תראה, זו עובדה. הוא בא, עולה המפלס. אז הם האמינו שלפרו יש כוח, גם הוא אל. התלה, שמע, תלה זה מזל של איזה חודש? ניסן. וניסן הוא ראש לכל החודשים. אמרו, שמע, נעשה כבוד לתלה, ימשוך לנו את המזל. בעל צפון הוא אחראי על הכסף. יש לך בעיה עם המשכורת, דבר איתו. וככה הם האמינו בהרבה אלילים. כל אל יש לו כוח אחד. אברהם אבינו הוא זה שהביא לעולם את האמונה הקדושה האמיתית היחידה שיש רק אל אחד שהוא תקיף, הוא בעל היכולת והוא בעל הכוחות כולם. לכן אצלנו זה פשוט שאם אתה צריך רפואה, ישועה, פרנסה, שידוך, למי אתה פונה? לזה שיש לו את כל הכוחות. ואם תפנה למישהו אחר אתה בוגד. אבל הם האמינו בהרבה אלילים. עכשיו, אבותינו היו שבויים בידיהם 200 שנה. התוצאה, הם התחילו גם להאמין בזה. כך שלהוציא את אבותינו ממצרים לא הייתה שום בעיה. הבעיה הייתה להוציא את מצרים מאבותינו. ולזה באו המכות, ללמד אמונה. לכן, איך השם הוציא אותנו ממצרים? ביד חזקה. זו הדבר. פאפאפאם. למה יד חזקה זה דבר? התשובה היא כי כתוב, הנה יד השם הויה במקנך בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון. דבר כבד מאוד, כן, אבל למה זה נקרא יד חזקה? למה זה יותר חזק מדם מצפרדע מכינים? למה זה יד חזקה זה הדבר? מה יש? רבותיי, יש פה עדיין מישהו ער? אז מה זה השקט הזה? למה יד חזקה זה דבר? שימו לב. אתם זוכרים מה קרה במכת דבר? מישהו זוכר מה היה במכת דבר? הבהמות מתו. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. זה נכון ולא נכון בכלל. נכון לגמרי ולא נכון בכלל. נכון לגמרי כי זה מה שקרה. אבל זה לא מה שקרה. כשהיינו בגן, הייתה לנו גננת, השם מברך אותה על כל העבודה שהיא עשתה, כמה יראת שמיים הכניסה לנו בלב. אבל עלינו כיתה כבר. עלינו כיתה. תגיד לי, בעולם העתיק, למה שימש סוס? למה? לרכב. ולמה שימש חמור? מסעית. ולמה שימש גמל? מרחקים ארוכים. מה יש לך היום במקום זה? מטוס. ולמה שימש צאן ובקר? חלב, בשר, טקסטיל, לא היה פוליאסטר, כן? לבשו טקסטיל מצמר. אז גם טקסטיל. ואור, גם זה טקסטיל. והשברים שימשו גם לחרישה, כלומר טרקטור. אתם איתי?
עכשיו תספרו לי, מה קרה במכת דבר? כל התשתיות האלה עשו. אתה מבין? אתה אומר מתו הבהמות. מתו הבהמות זה נכון, אבל זה לא מה שקרה. נהרסה המדינה. פה מדברים לך היום, השם ישמור שלא יהיה ולא יקום. אולי כמה ימים לא יהיה חשמל. ריבונו של עולם, הרסו להם את המדינה. אין מכוניות, אין מסעיות, אין רכבות, אין מטוסים, אין חלב, אין בשר, אין טקסטיל ואין חקלאות. עכשיו אתה מבין מה זה יד חזקה? ועוד לא אמרתי לך כלום. אתה יודע מה זה דבר? בוא אני אספר לך. יש כאן מישהו שלמד פעם נביא? איך דוד המלך קרא לאשתו מיכל? איך? עגלה. אתה רוצה לנסות את זה אצלך בבית? כנס הביתה, תגיד לה. אני אוהב אותך כמו שאני אוהב את העגלה שלי. תגיד לה. איך שמשון קרא לאשתו? לולי חרשתם. עכשיו יש כאן אנשים אשכנזים בגיל שלי. איך סבתא שלך קרא לך? שיפלה. סבתא שלי קראה לי שיפלה. וזה היה כמו להגיד, הכי בעולם. מה זה שיפלה בעברית? כבשה שלי. מה זה הדבר הזה? תסביר לי. בן אדם אומר לי, אשתו, את העגלה שלי? סבתא אומרת לנכד שלה, אתה הכבשה שלי. מה התשובה? פשוט, פשוט מאוד. אנחנו העירוניים, לא יודעים איך נראים בעלי חיים. זאת אומרת, אומרים שביקשו פעם ילדים כיתה א' לצייר תרנגולת, אז הם ציירו שקית בפריזר. לא יודעים מה זה בעלי חיים בכלל. כל אחד זוכר שבכיתה ו' לקחו אותם פעם טיול שנתי לחפץ חיים, ראו פעם פרה. רבותיי, האנשים שחיו עם הבהמות, זה בהמה, זה לא מכונית, זה נפש. אלה החילונים שיש להם כלבים, הם נקשרים לכלב, זה משהו נפשי. כי כלב זה לא מכונית, כלב יודע לאהוב. כלב יודע להגיב. יש חיילים שהשם ישמור שנפצעים נפשית. קונים להם כלב. הצבא נותן להם כלב. והכלב מנחם אותו, הוא החבר שלו, הוא איתו. והוא נותן לו את מה שהוא זקוק לו. כולו לב. בעלי חיים, רבותיי, זה לא מכונית. בעלי חיים זה משהו נפשי. עכשיו, האנשים שחיו, שכל החיות שלהם הייתה מכבשים ומעגלים, הוא רצה להגיד לאשתו, אין, רק את בעולם שלי, את עגלה. סבתא רוצה להגיד לנכד שלה, אתה הכבשה שלי. עכשיו תספרו לי מה קרה במכת דבר. זה לא רק שנחרבה המדינה, הם נכנסו לדיכאון, וזה כתוב בפירוש בחז"ל, שבמכת דבר היה להם יגון. מה זה יגון? בעיה נפשית. מה? מה, אלה שהולכים על שניים, אתה מתכוון? באמת, הוא מה? בסדר, אלה ניצלו. אתה מתכוון אלה שהיו יראי שמיים, כן. אז זה נקרא מכת דבר, ובעזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. אז מה זה חרב? איזה מכה זה? הלו? מה? בכורות. למה זה חרב? כי הם מתו בחרב. באמת? השם הרג אותם עם חרב? אולי עם אקדח? התשובה היא יפה. עוד לפני מכת בכורות, באו הבכורים, כתוב בחז"ל, אמרו לפרעה תשחרר אותם. מספיק, אנחנו נמות? אמר להם לא משחרר. הלכו הבכורים, עשו מלחמה נגד המצרים. ועוד לפני התחלת מכת בכורות מתו 600 אלף מצרים, ובזה פדו את עם ישראל.
שנאמר ידבר עמים תחתינו במקומנו. ובאמור הגדול זה גילוי שכינה. איזה מכה זה גילוי שכינה? שאלתי שאלה, אולי לא שמתם לב. באמור הגדול זה גילוי שכינה. איזה מכה זה גילוי שכינה? בחורות אמרנו כבר. דם נגיד אחר כך. מה? מאורע גדול זה גילוי שכינה. איזה מכה זה גילוי שכינה? בחורות אמרנו כבר. הרוב, למה דווקא זה גילוי שכינה? קינים. אז בכל הגנים יש גילוי שכינה? התשובה היא, זה לא מכה, זה גילוי שכינה. מה הכוונה גילוי שכינה? המכות שהשם הביא, אמרנו כבר, בשביל מה הוא הביא אותם? ללמד אמונה, נכון? זה היה בצורה של גילוי שכינה, והם למדו אמונה. עכשיו אני אסביר משהו. היה מכה דם. כל אחד יודע, במכה דם לא היה מים למצרים, ואבותינו מכרו להם מים, והעשירו אבותינו ממכה דם. איך הם העשירו? כי הם מכרו מים. אז נסביר מה היה. בא משה רבינו, אמר לפרעה, יהיה מכה דם. מה זה מכה דם? כל המים ביאור יהיו דם, הדגים לא יכולים לסבול מים, לא יכולים לסבול דם, אז הם ימותו, והריח יהיה בהתאם כמובן. חוץ מזה, והיה אדם בכל ארץ מצרים ובעיצים ובאבנים. מה זה אומר? בכל ארץ מצרים אומר רשי גם באמבטאות וגם במרחצאות, ובעיצים ובאבנים אומר רשי גם בכלי עץ וכלי אבן. כלומר, יש לך בקבוק מי עדן במקרר, זה יהפך להיות דם, אף על פי שאין לו שום קשר ליאור, הכל יהיה דם. יש לך בריכה אולימפית, הכל יהיה דם. שלושה שבועות הייתה התראה, ואז זה התחיל. יושב לו מצרי בבית, קורא את הדף היומי, את העיתון, ואז תוך כדי הוא לוקח שלוק מהכוס מים שלו, ואירס דם! רץ לברז לשטוף את הפה, פותח את הברז, יוצא דם. רץ לאשתו, אומר לה, תגידי זרש, מה קורה פה? אמר לו, לא יודע, תראה, כל הבצק אדום. עכשיו, היא לא יהודיה, היא לא בודקת ביצים, אבל אף פעם לא יצאה לבצק אדום. עד שהם עוד לא קולטים מה קורה, פתאום נכנס הבן שלהם הביתה, כולו נוטף דם מהפה, והם שניהם מתנפלים עליו מרוב הלחץ, יא פרחח, יא פושטה, כי מי רבת, מה עשית? אומר, מה עשיתי? צחצחתי שיניים. אומרת לו אשתו, תשמע, יש בקבוק מי עדן במקרר, תבין, אשתה נרגע קצת. הוא פותח את המקרר דם עדן. אומרת לו, עזוב אותך, מי עדן לא מודרני, יש לנו אותה מ-4. פותח את התא מ-4, יצא פרעו 10. אמרה לו אשתו, אתה יודע מה, לך לשכנים, אולי יש להם מים. הוא דופק בדלת, יעבדה לה, יפתח אל בב. הוא פותח את הדלת כולו אדום מכף רגל עד ראש. אומר לו, תגיד, יעבדה לה, מה זה פורים היום, התחפשת? אומר, איזה פורים בראשך, אני באמצע להתרחץ. הבחור הלך לבריכה, קיבל צבע. ולא סתם צבע, הוא כולו דביק, מלא שפשפות, ואין איפה לרחוץ את זה שבוע ימים. אומר לו, בוא נלך ליאור להתפלל, זה אלוהים רציני, זה בוא נלך. מתחילים ללכת ליאור, פתאום הוא אומר לו, בוא נה, ראש העיר הזה מג'נון. תראה את הממטרות. משקה את כל הדשא, הוא משקה בדם, לא נורמלי. תראה את המזרקות. ופתאום הוא אומר לו, תגידי, עבדאללה, אתה מריח משהו? אמר לו, כן, נראה לי מתה פה איזה פרה. הוא אומר, אחת, זה נראה לי עדר שלם לפי הריח. ממשיכים ללכת, 50 מטר לפני היאור עוצר אותם שוטר עם מסכת אבח. אין מעבר. אומרים לו, מה זה אין מעבר? אין מעבר. אומר לו, אני רוצה להתפלל, לך הביתה. אומר, אבל זה האלוהים שלי. אומר, האלוהים שלך מסריח, לך הביתה. חוזר הביתה שבור, אומרת לו אשתו, אתה יודע, ראובן העבד שלנו לא בא היום לעבודה, אולי תלך, אולי יש להם שם בארץ גושן, אולי יש להם מים. הוא רץ לארץ גושן. עוד מרחוק רואה את היהודי עומד עם צינור ביד, משקה את המכונית. אומר לו, יא ראובן, מה אתה עושה? אמר לו, רוחץ את האוטו, לא? אמר לו, אבל למה עם צינור? חבל על כל טיפה. אמר לו, למה חבל? היום מלא מים, לא? אמר לו, לא, כן, לא.
תגיד, רובן, אתה בטוח, זה מים. אומר, למה, מה זה נראה לך? הוא נראה אותך שותה מזה? למה לא? כן, זה מים. ותבדוק עוד פעם. בסדר? השמפניה של הטבע. אומר לו, אז יתן לי גם. לא נותן לו. אומר, היי, רובן, זה דם. מה לא יכול להיות? תביא שנייה, זה מים. תביא רגע, זה דם. תביא שנייה, זה מים. אומר לו, המצרי, שמע, יכול להיות שיש לי איזה בעיה ביד, כאילו, אולי התלבשו עליי איזה כוחות אלקטרומגנטיים, או מה? עשה לי טובה, רובן, אני אפתח את הפה ככה כמו איסו, ואתה, הלעיתי נינה, אבל לא מן האדום, האדום, האדום יש לי עד פה כבר. שפך לו, תפו, זה דם. אומר לו, זה מים. נראה אותך שותה מזה? אומר, למה לא? לחיים יחוואג'ה. אומר לו המצרי, אתה יודע מה, תחזיק אתה את הכוס ביד, נשים שני קשים ונשתה שנינו בבת אחת. אבל רובן, אל תעשה את עצמך, תשתה, אה? מה תגיד, מה נראה לך, הכנרת אני? אני כבר יש לי מאגר מים בבטן מרוב, תשתה, תטעם, תבדוק, די. אומר לו, לא רובן, פעם אחרונה, שתו שניהם, זה שתה מים, זה שתה? איך זה יכול להיות? אומר לו המצרי, איך זה יכול להיות, יא רובן? אומר לו, אתה שמת לב לפני שאני שתיתי, בירחתי? אמר לו, מה בירכת? אברקדברה? אמר לו, לא, אני אמרתי, ברוך אתה, השם לוקד מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר לנו, ומה זה קשור? אומר, מה זה קשור? אני אסביר לך. אני בירכתי את האלוקים שלי שהוא אלוקים באמת. האלוהים שלך הוא לא אלוהים, בשביל זה הוא מסריח כבר שבוע. האלוקים שלי הוא אלוקים. הוא תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם, הוא יודע את כל מה שבני האדם עושים. והוא ראה את כל העוולות שאתה עשית לי 200 שנה. והאלוקים שלי נותן שכר ועונש, ועכשיו הגיע הזמן שתקבל את העונש. והאלוקים שלי, הכל נהיה בדברו. כך שאין לו בעיה לשלם לך הכל במידה כנגד מידה. אתה מבין? אתה לא נתת לי לשתות, עכשיו תורך לא לשתות. אתה לא נתת לי להתרחץ, עכשיו תורך לא להתרחץ. אתה ראית את פרעה מתרחץ בדם של תינוקות ושתקת, אה? כנראה אתם אוחזים, זה מאוד בריא. אז סידרנו לכם יאור מלא דם, לכו כולכם תתרחצו בפנים. אמנם הריח לא משהו, אבל המינרלים בפנים. אומר לו המצרי, רובן, אבל אני צמא, מה אז תשתה? מה, אבל לא יכול לגעת בזה. מה, למה? אם אתה משלם, זה נשאר מים. מה, באמת, רובן, כמה? מה, יש לנו עכשיו מבצע, ליטר וחצי, 150 דולר, אבל רק אם אתה קונה שישייה. אומר לו, אבל זה יקר, אז אל תקנה. והמצרי הזה קנה דלי מים ב-$1,000, אז הוא הבין פשט חדש מה זה נקרא חבל על כל טיפה. מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי, יש לי שאלה, למה מכרו להם מים? תגיד, מה, אולי זה היה הומניטרי, אה? מה אתה מוכר לו מים? תן לו למות, וקח את כל הקופה, לך הביתה, מה אתה מתלכלך על $100? מה? מה גילוי שכינה? למה אתה מוכר מים, אני שואל אותך. בא מצרי רוצה מים, אל תמכור לו, שימות. בעוד שבוע אף אחד לא יישאר. מוריי ורבותיי, אתם יודעים מה הבעיה כאן? השאלה הזאת היא באה מהגן, מהארגז חול. אנחנו את פרעה מכירים מהארגז חול של גן שושנה. גם את השעיבוד, גם את משה רבינו, הכל זה משם. הבעיה היא שנשארנו שם עד היום. בואו אני אספר לכם את זה קצת יותר קרוב לשכל שלנו, ותראו שאפילו לא מתחילה השאלה. בסדר? סוף מלחמת העולם השנייה, יש מכת דם לנאצים ולאוקראינים באושוויץ. נכנס קצין נאצי לצריף של היהודים, רואה יהודי עם כוס מים ביד. עכשיו הוא נכנס, כמובן עם מגלב ביד, עם אקדח בחגור, היהודי רואה אותו, עובר לו החשק מהחיים. למה הנאצי הזה אתמול רצח את אשתו ואת הילדים שלו, והיום פירק אותו במכות. הנאצי רואה אותו, אומר לו, וסיס דס? והיהודי אומר לו, סיס וסר מיינהר. זה מים, אדוני. והנאצי אומר לו, תן לי! מה אתם אומרים, הוא נתן לו או לא? נתן. נתן, למה? אה, שלום עליכם.
אתם מבינים שהשאלה לא התחילה אפילו? היא התחילה רק בגלל שאנחנו מכירים את פרעה מהגן. אז הם היו נחמדים המצרים. אדוני, אצל הנאצים היינו רק 5 שנים. במצרים היינו 200 שנה. אף אחד לא זכר את סבא שלו בן חורין. ברור שהם נתנו להם. הם פחדו. השאלה היא הפוכה. למה המצרים לא לקחו את זה בלי כסף? למה הם שילמו? שכוייך, כי אם לא שילמת זה נשאר דם. אבל אם ככה, אז נחזור רגע לאושוויץ. אז היהודי נותן את הכוס מים לנאצי, והנאצי לוקח ואומר לו סיסבלוט, זה דם. והיהודי כולו ככה, אומר ניין מיינר, הנה זה מים. והנאצי אומר לו, מה קורה כאן? והיהודי מת 1,000 פעם מת מפחד, הוא אומר, אני ממש מצטער, זה לא אני השם, זה רק משה רבינו השם, הוא אמר שרק אם אתה תשלם. ואז הנאצי אמר, כמה? אז היהודי אמר לו, ליטר וחצי $150 רק אם אתה קונה שישייה? לא, זה בדיחה יפה לגן שושנה. אמר לו, תראה, אני אוהב אותך, הייתי נותן לך את זה בחינם, אבל כמה שאתה רוצה, כאילו. ואז הנאצי הוציא שקל מהכיס ושם על השולחן. זה נהיה מים? אבל אף אחד לא קבע את המחיר, אז איך הם התעשרו מזה? על כורחנו, רבותיי, שבמצרים, על כל כוס מים ועל כל מצרי הייתה השגחה פרטית. ועד שהמצרי הזה לא שילם על הכוס מים הזאת, כמה שהוא צריך לשלם לפי הרשעות שלו, זה לא נהפך להיות מים. עכשיו הבנת מה זה נקרא גילוי שכינה? ראו אלוקים! בכל מכה! זה נקרא, ובמורה גדול זה גילוי שכינה. ראו אלוקים! בשביל זה היה המכות. ואז הגיע מכת, אחרי שבוע שלם ככה, נגמרה מכת דם, המצרים רצו לברזים, עוד לא גמרו לשתות, הם שומעים את משה רבינו בארמון אומר לפרעה בוקר טוב, איך היה? אדום, אה? עכשיו הולך ירוק. ושרץ היאור צפרדעים ועלו ובאו בביתך ובחדר משכבך ועל מיטתך, ובבית עבדיך ובעמך, ובתנוריך ובמשארותיך, ובך ובעמך ובכל עבדיך יעלו הצפרדעים. מוריי ורבותיי, שואלים חזל, ועלו ובאו בביתך, לאן הם יעלו? למה היה גר במגדלי הקירוב? אומרים חזל, אמר לו משה רבינו, תראה, עכשיו הולך צפרדעה, יש לנו כמה סוגים, יש לנו את הקטנות 5x5, סולידיות, קצת מקרקרות, קצת מקפצות, ממש לא נורא. יש לנו את הבינוניות, ויש לנו את האקסטרה לארג'. 30x30, חבל לך על הזמן. אלה כשהן עושות קווה קווה, אתה על התקרה. אם הן קופצות עליך, אתה מת מפחד, אלה המעולות. ואותם אני שולח אליך שנאמר, ועלו המעולות ובאו בביתך. איפה הם יהיו? בחדר משכבך ועל מיטתך, אתה בא לשכב, תורא מזרון ירוק, ג'לי. אם אתה שוכב, אתה עושה קווץ'. עכשיו, מצידי אתה יכול לעמוד, אבל זה מכה של שבוע, אז בסוף אתה תשכב. ברגע שאתה נשכב, יש לך מזרון קפיצי עם מוזיקת רקע, קווה, קווה, קווה. אין צורך להחליף בטריות, אי אפשר להנמיך ווליום, ואי אפשר להחליף שיר. חוץ מזה, הם יהיו בתנוריך ובמשארותיך, מה שאומר שבשבוע הזה כל האוכל במצרים יהיה בסגנון צרפתי. אם למשל אתה עושה סנדוויץ', אתה חותך 2 פרוסות, אין צורך למרוח, זה כבר מרוח. אם אשתך עושה לך עוגת טורט, יוצא עוגת שכבות. שכבה ראשונה צפרדעים, שכבה שנייה צפרדעים, ולמעלה במקום דובדבן, עוד צפרדע עם הלשון בחוץ. אם אתה קונה במבה ביסלי וכאלה, יש לך הפתעה בשקית. אבל חוץ מכל זה, ובך ובעמך ובכל עבדיך, אומרים חזל בקישקס במאיים, גם לפה הם נכנסו. עכשיו, קודם כל, הרעש, רעש, אימים, אבל סטריאופוני, כאילו, זה בא גם מבפנים, גם מבחוץ. חוץ מזה, כשנגמר מכת צפרדע, מה קרה? גינים. היה מכת צפרדע מהדורה בתרה.
קודם כל, כל הטריליונים צפרדעים האלה מתו ברחובות ונהיה מגפה, אבל חוץ מזה, הראשונים מדגישים, אם הצפרדעים שבקישקס היו מתים להם בפנים, אז הם גם היו מתים. אז היה טקס הקאה מרכזי. כל בניין, ועד הבית, קרא לכל השכנים לטקס הקאה. נו מוסטפה, עוד אחד, עוד אחד. תלחץ חזק. מחיאות כפיים, תעודדו אותו, נו. אתה מבין מה שפה נעשה? ואחרי כל זה, הגיעה מכת קינים. עכשיו, קינים, אני לא צריך להגיד לכם מה זה, המכה עוד לא נגמרה עד היום, אבל בכל זאת, צריכים לדעת שבמצרים היו 14 סוגים של קינים. תפתחו רגע בעמוד צד ד' בהגדה האשכנזית, לא רשום לי פה איזה עמוד זה בהגדה הספרדית, תחפשו מכת קינים, עמוד עין בהגדה הספרדית. 14 סוגים של קינים התארחו במצרים למשך שבוע. ירוקנין, ירקובות, כפויין, כפוחות, ספיפין, יעלי מים, נפחדרין, יעלי שדות, נמלה, אבי עצל, הם קינים, עכשיו, יבין דחכיחי, וביוקי בילי. 14 סוגים, ביניהם בגודל של ביצת תרנגולת וביצת אבז. ראית פעם קינה? תאר לך בצורה של עכבר. עושה לך תיאבון, נכון? עכשיו, איפה היה קינים? כל אפר ארץ מצרים היה קינים. מה זה אומר? בתקרה יש טיח, טיח עושים עם חול, מהתקרה נפלו קינים. בקירות יש טיח, מהקירות נפלו קינים. ברצפה, עד איזה עומק? כאילו, כל אפר ארץ מצרים, עד איפה? עד אוסטרליה? רק שתי עמות, כאילו. מטר, מטר, 20 כזה, עד המותניים. היית פעם בים? אתה הולך בתוך המים קצת קשה כזה? הם אותו דבר בתוך קינים. זה כולם. אבל מה היה הגובה של פרעו? אמה אחת. אז הוא היה לפני ולפנים. נשם עם שנורקל. וכשהוא הצליח להוציא את הראש מהקינים, קרא לחרטומי, אמר להם מה? אמרו לו אצבע אלוקימי. יפה, הם התחילו ללמוד משהו. הכופרים האלה כבר צועקים אצבע אלוקים. זה נקרא גילוי שכינה, מוריי ורבותיי. הסך הכל, יצא לנו בכל הפסוק הזה של ויוציאינו השם ממצרים רק שלוש מכות. איזה? דבר, חרב, שזה בכורות, ובסוף כתוב לך דם. נו, אז איפה עוד שבע? לכן אומרת ההגדה, דבר אחר, בוא נלמד את הפסוק אחרת. בזרוע, ביד, חזקה, שתיים. ובזרוע, נטויה, שתיים. ובמורה, גדול, שתיים. ובמופתים, שתיים. ובאותות, שתיים. אילו עשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא למצרים ממצרים, ואילו אין דם צפרדעי הקינים, הרוב דבר של מרד הרבה. חושר, מכת בכורות, רבי יהודה נותן מהם סימנים, דצה חדש באחיו. הנה לך כל המה של ההגדה. מובן רבותיי. ואז באים להלל, לפני ההלל, אתה אומר רבותיי, על מה צריכים להגיד תודה? אם היה רק מוציא אותנו ממצרים, היינו חייבים להגיד לו תודה. ואם היה זה, ודאי, ואם זה, דיינו, ואם זה, דיינו, על אחת כמה וכמה, שגם זה וגם זה וגם זה וגם זה, ודאי שחייבים להודות לו, ועל זה נגיד לפניו שירה חדשה, הללוקה, הללו עבדי השם, יהי שם השם מבורך, מעתה ועד עולם. ועד כאן להיום רבותיי, לפני שאתם הולכים כמה דברים. א', כמו שאמרתי, ההגדה שלקחתם, מי שרוצה לרכוש אותה מוזמן לרכוש אותה ב-30 שקלים, מי שלא יחזיר, אם אפשר לסדר שיהיה אשכנזי וספרדי בשתי הארגזים, מסודר, לא מעורבב. דבר שני, מי שרוצה, לא הבאתי את זה, אבל באוטו יש USB עם 500 דרשות, כמובן כולל יציאת מצרים, ושם יש ביור כל ההגדה ותיאור של כל 10 המכות ועוד הרבה דרשות על יציאת מצרים. מי שרוצה לרכוש את זה מוזמן לרכוש את זה ב-100 שקלים באוטו. יש באוטו גם ההגדה של פסח מתוק האור, ויש באוטו גם שני ספרים מתוק האור שנקרא יציאת מצרים, שזה כל העניינים של יציאת מצרים. אז מי שרוצה את ההגדה זה 60 שקלים, והיציאת מצרים זה 120 שקלים, וה-USB זה 100 שקלים, וההגדה זה 30 שקלים, ההגדה הזאת לאור הנר. ושיהיה לכולם
פסח כשר ושמח והרבה בשורות טובות, ויהי רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה.